האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן בעוד תוכנית מהאולפנים בבירת ישראל בירושלים. לפני שאנחנו נגיד שלום לחברי הפאנל שלנו, חשוב לי להזכיר, היום ב' בניסן, 20 שנה חלפו מאז נרצחה התינוקת בת 10 חודשים, שלהבת פס בחברון. שלהבת הייתה עם אביה יצחק כאשר הייתה בעגלה. תינוקת עדיין לא הולכת אפילו, כאשר מחבל ערבי צלף, נקר, שחט את ההדק, כאשר מה שהוא ראה באותה כוונת של אותה נשק ארור, זה תינוקת, בת 10 חודשים. 20 שנה חלפו, אבל אסור שנשכח את הרצח המתואב הזה, כמו לצערנו הרב, הרבה מאוד רציחות אחרות של יהודים על ידי ערבים, רק משום שהם חיים בארצם, כאן, פה, בנחלת אבותינו. יהי זכרה ברוך. אלי ורד חזן, שלום, לילה טוב. לילה טוב, הלל. אתה מגיע אלינו מחייך, עם מסכה צבעונית. כן. כמו שצריך. נקווה שנחייך אחרי 23 במרץ. עורך הדין אביחי חג'בי, ערב טוב, לילה טוב. תאמין לי, היום אני כל היום בירושלים, הייתי אצל איזו משפחה שורשית בירושלים. כיף להיות בירושלים, אני חושב. כן, משפחת סיטאטו קלינדר, שורשיים ביותר. כן. אנשים רציניים, אנשים שבאמת, אני מבין שהתמיכה בגוש הימין, היא תמיכה חזקה מפעם לפעם. אני מגלה כמה וכמה יותר אנשים. אז בוא באמת נתחיל עם ענייני הימין. אלי, אנחנו נמצאים 8 ימים לבחירות, לכנסת ה-24. בנט היום אומר אמירה מאוד מעניינת. אם אני אראה שתקום פה ממשלה רצינית, שדודי ושקד יקבלו תיקי שר, גם אם אני לא אעמוד בראשה, 3 נקודות. כאשר אני השלמתי מוקדם יותר את זה שהוא ישקול הצטרפות, אז מיד בסביבתו הזדעקו. אז את ה3 נקודות הללו אני נותן לכם להשלים, אלי. קודם כל, בואו נחזור למקור. הוא שכח את חגית משה. אם אתם זוכרים, הוא ביקש מחגית משה מהבית היהודי את התמיכה, והבטיח לה שהיא תהיה שרה מטעם המפלגה שלו. דבר שני, מה שבנט עושה, הוא משחק מאוד מאוד ארטילאי. הוא משחק על שני הצדדים, מבחינתו זה מאוד מאוד תבוני. העניין הוא שזה יכול להתהפך עליו. כלומר, אחד או שני הצדדים יכולים לבוא ולומר, הוא משחק איתנו, אנחנו לא הולכים איתו. זה מאוד מאוד ריסקי. כן, ללא ספק, אביחי. תראה, אתה, בנט, לצערי, ממשיך את הטענה שלי לאורך כל הדרך, שהוא, מה שמוביל אותו זה הכיסאולוגיה ולא האידיאולוגיה. כשבנט אומר במשפט אחד, אם יראה שתקום ממשלה רצינית שדודי ושקד יקבלו, זאת אומרת, מבחינתו ממשלה רצינית זה שדודי ושקד יקבלו תיקים. כן. וככה לא בוחנים אם ממשלה רצינית או לא. בנט עכשיו צריך כמה שיותר להביא קולות, לא מהגוש שממנו הוא לוקח, לא מהגוש הימני, ולהבין שאם הוא רוצה שתקום ממשלת ימין, הוא צריך להפסיק מה שנקרא את הרומן עם לפיד, והוא צריך להבין שמי שיהיה ראש ממשלה פה לאחר הבחירות, זה ראש הממשלה נתניהו. כל העניין שרק אם, רק אם דוד, ואני מזכיר גם את העניין שבאים הם כל, לאורך כל הדרך, באים ואומרים, נתניהו עזב אותנו. הם שכחו רק להגיד שהם היו 5 מנדטים או 6 מנדטים ורצו לקבל 3 שרים. יש פה משהו אחר. 3 שרים, ולכן, אני מסיים, ולכן, מה שצריך לעניין את בנט זה לא הכיסאולוגיה ומי יהיה שר ומי לא יהיה שר. בנט צריך להבין שיש הזדמנות, הפעם, לממשלת 61, והוא צריך להוציא מהראש שלו כל רעיון שקושר אותו באיזשהו, איך אמר ראש הממשלה, באיזשהו מטבוחה של רוטציה עם מפלגות. רגע, אני מרים לך להנחתה בהמשך לדבריו של אביחי חג'בי. אני חושב שבנט, בסופו של דבר, התרחיש היחיד שהוא יצטרף לממשלה תחת נתניהו, זה אם הוא יהיה חד ספרתי 8 ומטה, ואם לגוש השני, להחלפת נתניהו, לא יהיה 61. לא, זה תלוי גם כמה הליכוד יקבל. כלומר, אם הליכוד מקבל מעל 35 מנדטים, יש פה אמרה ברורה של הציבור שאומר, אנחנו רוצים נתניהו. אבל יש פה משהו אחר. כשאתה שומע את בנט, אם אתה איש ימין, אתה אמור להגיע למסקנה בלתי נמנעת, שאסור לך להצביע למפלגה אם אתה איש ימין, שזה או הליכוד או הציונות הדתית. אסור לך להצביע מפלגה אחרת, מלבד שתי המפלגות הללו או המפלגות החרדיות. ככה אתה באמת מבטיח, כי בנט משחק אותה מאוד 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 ארטילאי, הוא משחק אותה לשני הצדדים, כן. ואם אנחנו אנשי ימין, אנחנו לא יכולים להסתכן בהצבעה למפלגה. כן, אבל אני רוצה להגיד לך משהו כזה. ביום שבנט יודיע שהוא הולך רק חד וחלק עם ראש הממשלה נתניהו, ואני לא רוצה שהוא יודיע את זה, המנדטים שלו ירדו מ-10 ל-5 מנדטים. כי ברגע הוא מקבל המון המון קולות,
מאותם אנשים שעוד סבורים שהוא לא ילך מראש הממשלה. שמת לב מה קרה? ולכן הוא חייב להמשיך, כי הוא חייב להמשיך, וזה טוב לצד הימני של המפקי. ברגע שהוא יודע שהוא הולך עם ראש הממשלה נתניהו, אני יכול להגיד לך שהוא יהיה 5 מנדטים, ואולי הוא יכול גם להגיע... אני הייתי מציע לו לעשות משהו אחר. הוא יכול להגיע גם למרץ 19, שהוא צריך לחפש 1,000 קולות במודיעין. אני הייתי מציע לו לעשות משהו אחר, הרבה יותר פרקטי. שמת לב מה יאיר לפיד עשה בשלושה שבועות, חודש האחרון? מה, לא לדבר? לא לדבר. בנט עדיין במצב של המנדט... בנט עדיין במצב של המנדטים שלו, הוא לא יאיר לפיד, בכל הכבוד. יאיר לפיד, אם אני לא טועה, מכפיל אותו בסקר האחרון. ובית, בנט בציבור שאליו הוא מדבר, הוא חייב לדבר. לא, אבל הוא צריך להמשיך לדבר כשהוא מדבר. בנט מאז שהוא עקף את שר בסקרים, הוא ממעט בלדבר, הוא פחות כבר מתרוצץ באולפנים. ואמרת לפיד, מיכאל אביבי אומר לנו לדבר על לפיד, אמר שהוא מוכן להיות ראש ממשלה. אמר בקולו. הפעם אגב על הפתק פי-היי, יש עתיד בראשות יאיר לפיד, כבר לא כתוב לראשות הממשלה. כן, גם מה שיאיר לפיד עושה... יכול להיות שהוא מפחד ממשהו? לא, הוא משחק, איך נקרא לזה, בצורה מאוד מאוד מתוחכמת. הוא לא רוצה להכעיס יותר מדי, והוא מקווה להגיע, מה שנקרא, לקו הגמר עם מקסימום מנדטים. כן. וזה, אגב, זה לא מופרך, תכף אנחנו נדבר כאמור על הסקרים ועל ההצבעה. הוא משחק אותה בצורה מאוד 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 אינטליגנטית, הוא נותן לאחרים לעשות את העבודה עבורו, ועשו למצוא את עצמו בראש חץ לבד. אנחנו גם יודעים שלפיד החליט לשתות קולות, אבל לא של מרץ. כן. לא של מרץ. חג'בי, האם יאיר לפיד מפחד באמת להצהיר שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, או שמה באמת זה חלק מהאסטרטגיה לאחד גוש רק לו נתניהו ביום לאחר הבחירות, וכמו שאלי אומר, לא להכיס אף אחד. זה עניין אסטרטגי בלבד, לפיד לא מפחד... קודם כל, לפיד לא מפחד להגיד שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, הוא אמר את זה גם עשרות פעמים. כן, אבל הוריד מהפתק. רק בתקופה האחרונה, מכיוון בשל סיבה אסטרטגית ולהוריד, הרי ראש הממשלה נתניהו כל פעם אומר, זהו אני או לפיד, וכשמדובר בסוף בין שמאל לימין, אנשי ימין מצביעים לימין. והאסטרטגיה הזו של לפיד, לרדת, מה שנקרא, להוריד את הראש מתחת למים, כי הוא רואה את זה גם בסקרים, ככל שהוא מאמין לסקרים, הוא רואה את זה בסקרים שהוא עולה, מבחינתו הוא רואה שהאסטרטגיה הזו מועילה, ולכן הוא מוריד את הראש בנושא הזה. והאסטרטגיה היא כמה שפחות להראות שהוא רץ לרשות הממשלה, אלא הוא רוצה לקום יום אחר הבחירות ולהגיד, כן, אני המפלגה השנייה, אני יש לי את המנדט המוסרי, מבחינת גודל המפלגה לעומת סער ובנט להקים ממשלה, ואם תהיה לו את האופציה הזו, אם תהיה את האופציה הזו, אני חושב שבנט לא יעשה. הוא מתייעץ עם האסטרטג מרק מלמן, אמריקאי, הרי לפיד ביקר בארצות הברית לא מזמן, וזה נראה כאילו מרק מלמן אמר לו ללכת בצורה הזאת, וכפי, איך שאנחנו מסתכלים על מספר המנדטים, זו אסטרטגיה מאוד מאוד טובה. כן, תראו, אני אגיד גם את דעתי, לפחות ללא ספק, ימינה כנראה תהיה כאן איזושהי אקס פקטור בבחירות הקרובות, אם אנחנו מנתחים. את הרגע שבנט הכריז על ראשות הממשלה, ולשאלת ערוץ 20, סרב להגיד בפה מלא שהוא לא יושב עם מרץ באותה ממשלה, וגם לאחר מכן מתן כהנא, מי שזוכר עם האמרה שלו על כל מה שקשור למפלגת השמאל הקיצוני מרץ, אז באמת לאחרונה שהם היו סביב אחוז החסימה, הילד שקד אמרה באחד האולפנים לא נשב עם מרץ, אבל מה שכן, באחת משיחות הזום, ככה איזשהו דיווח שאני שמעתי, עוד אמירה שיצאה מאחד מבחירי ימינה, אנחנו רוצים שבנט יהיה ראש ממשלה, ולא מבחינתנו סיבוב חמישי. אני אומר לכם, שאם לא יהיה כאן תרחיש של בנט, של צניחה משמעותית במנדטים, הוא ימצא כל אופציה פוליטית, בכדי להחליף את בנימין נתניהו, אני ערב לדבריי. כן, הלוואי שאני טועה אגב. אם תהיה צניחה, אם האסטרטגיה שבו, יותר נכון, התרחיש שבו תהיה צניחה, כן. חייבת שהצניחה הזאת תביא למספר מנדטים אצל הליכוד. חג'בי לא צריך הרבה. כי לבנט יש הרבה מצביעים מכחול לבן, ואם אלו יעברו לצד, אז גם עם בנט לא נגיע לשיקי. זה שאנחנו לא רואים... ולכן אני חושב שהוא צריך להיות... זה שאנחנו לא רואים יותר מדי ביטחון עצמי בקרב סביבתו של בנט ובנט עצמו, וגם בימינה, מהסיבה הפשוטה, שהם כבר חוו צניחות במנדטים ממה שהם קיבלו בסקרים ליום הבוחר, 15 אל מול 8, 6, 7 אל מול לא לעבור את אחוז החסימה, הוא זהיר, כי יודע שבסופו של דבר, הגב הפוליטי שלו לא מספיק רחב, ואני רוצה לעבור אתכם לנושא פוליטי הבא, בן גביר היום, איתמר בן גביר,
אחד האנשים, אנשי הימין, אולי המובהקים ביותר שיש היום במערכת הפוליטית, באמירה שלפחות אותי מאוד הפתיע, אם מנסור עבאס יתחיל לגנות רצח של תינוקות, אין לי בעיה שאולי הוא יתמוך מבחוץ. מה זה מפתיע? איתמר בא, בן גביר בא ואומר, אם הוא ישנה את עמדותיו, הוא לא יתמוך, שיבין שמדינה יהודית היא מדינה ציונית, מה שנקרא, יגנה כל פעולת טרור. שאגב, זה, כל מה שאיתמר אמר זה מה שנקרא דמיוני. אבל אם הוא לא היה עושה את זה, מה היו אומרים? אך ורק בשל להיות מנסור עבאס ערבי, אז זה מוכיח שאיתמר גזען. עכשיו באים ומשחקים כנגד. אם איתמר היה אומר, בכל מקרה אני פוסל אותו, לא משנה מה הוא יגיד, הם אומרים, הנה, אתם רואים, זו ההוכחה שהוא גזען. לעומת זאת, מהצד השני, כשהוא בא ואומר, אם הוא ישנה את כל העמדותיו, והם יעמיד עמדות ציוניות, אז באים ואומרים, איתמר בן גביר השתגע. אז לאן? מה אתם רוצים? רגע, אז חשבי, אני אתן לך ספוילר. אחר כך איתמר בן גביר אמר לחדשות 20, שהוא אמר את הדברים כמובן בהלצה, והפריז, כפי שאתה אומר, אם סל הדברים שמנסור עבאס צריך לעשות כדי שהדבר הזה יקרה, מנסור עבאס הוא מחבל כמו עוד, כמובן זה מילותיו של בן גביר, כמו עוד חברי כנסת ערבים, ואני לא יושב איתו, לעולם לא משנה מה. אלי. אני לא רואה את זה בצורה כזאת. תראו, אנחנו נמצאים לפני שבוע, עוד מעט שבוע לפני הבחירות. פוליטיקאים מצהירים הצהרות, בייחוד שמגיעים לקראת קו הגמר, צריכים להשיג מה שנקרא כמה שיותר קולות. חבר'ה, ב-24 במרץ, בהתאם לתוצאות הבחירות, זה משחק חדש לחלוטין. לחלוטין, זה לא משנה מה בנט אמר ומה. מה, התפות הכפולות זה יהיה אחרי 24 למרץ. 600,000 קולות. אז אחרי פסח אנחנו נתעורר למציאות חדשה. אגב, אנחנו תכף נדבר כאמור על הסקרים. נכון. אנחנו יודעים שבדרך כלל, בדרך כלל לא תמיד, הסקרים חוזים משהו אחד והמציאות היא אחרת לחלוטין. ולכן כל ההצהרות הללו כרגע, אני לא הייתי נותן להן... ברוב הפעמים אתה צודק. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחרה אנחנו נחזור עם עוד מספר נושאים מאוד מאוד מעניינים. אל תלכו לשום מקום. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו כבר קופצים לנושא הבא. אביחי, אני מתחיל איתך הפעם. סקרים, עד כמה הם באמת צפויים לחזות את תוצאות הבחירות? רק ככה, למי שלא יודע, מועד א', ככה רק מהתקופה האחרונה, פספס בגדול, נתן לצורך העניין למפלגת הליכוד 26 מנדטים, באחד הסקרים האחרונים בפועל קיבלו 35, אבל במועד ג', סקר דיירקט פורס למשל, הצליח לנבא 58 לגוש הימין. טוב, אתה יודע, איך אני אומר, הם גם שעון מקולקל, פעמיים ביום הם צודק. ואני אומר ככה, אני חושב שהסקרים האלו כבר עבד עליהם הכלח. אני חושב שהסקר הטוב ביותר הוא שאתה יכול להיכנס לרשתות החברתיות ולהבין לאיזה כיוון אנחנו הולכים. כל הסקרים, אני לא זוכר מתי סקר, אני לא זוכר מתי הסקרים בסיבובים האחרונים, דייקו, אתה יודע מה? לא דייקו, אפילו היו קרובים. למשל, מזכיר לך את מועד ג' שהסקרים היו ב-28 והסתיים עם 36. אותו דבר גם מועד א' וגם במועד ב' היה אותם סקרים שחזו שבן גביר יעבור את אחוז החסימה, כן. והוא לא עבר את אחוז זהות, החסימה. חמישה, שישה. אני מזכיר לך את כל מה שנקרא, את כל הפלופים האלו שמחו. בסופו של יום, הסקרים האלו גם אנשים היום גם מודים. בפה כן. מלא און קאמרה, אומרים, אנחנו בסקרים, אומרים, הפוך ממה שאנחנו מצביעים בפועל. ולכן אני לא נבנה מהסקרים, אני באמת אומר לך, אני נבנה מהרשתות החברתיות, מהלך הרוח ברשתות החברתיות, מהניו מדיה הזה. אני חושב, כל כך למשל דוגמה שנתניהו מעלה סרטון, רואים 3,000 צופים בסרטון בלייב בפייסבוק, כן. לא, הוא מצער שמעלה מהבחד. לא, זה גם קשור להרבה עוקבים, שיש ברור, ראש הממשלה בדף. ברור, אבל כן. הלך רוח ברשת החברתית, לשיטתי הוא מצביע כן. מאוד בנושא. אלי, סקרים. אז תראה, צריך לומר את הדבר הבא, זו בעיה לא רק במדינת ישראל, אלא בעולם הערבי כולו. אנחנו ראינו את זה בברקזיט, אנחנו ראינו את זה בבחירות לנשיאות ארצות הברית, גם ב-2016 וגם ב-2020. צריך לומר את הדבר הבא, הסקרים הם לא רלוונטיים, דיירקט פולס באמת היו הכי קרובים, אבל עדיין לא באמת נתנו את התוצאה המדויקת. מסיבה מאוד פשוטה, לא מעט ישראלים, וניתן לראות את זה דווקא בתוך הסקרים, לגבי הפריחות של מצביעים, למה אני מתכוון? הליכוד למשל, רוב אלה שאומרים שהם יצביעו ליכוד, בערך 75% באמת יצביעו ליכוד. כן.
רוב, או לצורך העניין רבים אחרים שמצביעים מפלגות אחרות, לא בטוח הצביעו לאותה מפלגה. זאת הסיבה גם שפעם רואים את מרץ עוברת, פעם לא עוברת. כחול לבן פעם עוברת, פעם לא עוברת. הפריחות של המצביעים לא מאפשרת בשום צורה להסתמך על הסקרים. כן, ללא ספק, אנחנו נתקדם כמובן לנושא הבא. אני רק אגיד שחשוב שגם הצופים שלנו ידעו שרוב הסקרים שבוצעו לאחרונה הם סקרים דרך שיטת פאנל אינטרנטי. זאת אומרת שאנשים מיוזמתם נכנסים לסקר דרך כישורים במייל, חלקם טובה כנגד הטבה מסוימת שיכולה להיות, פחות סקרים טלפונים, הסיבה הפשוטה שבתקופת הקורונה לא יכלו כמובן לקבץ סוקרים, טלפונים, כמו שהיה נהוג בבחירות קודמות. אז יכול מאוד להיות שגם הסקרים וגם המדגמים בליל הבחירות עקב כ-600 אלף מעטפות כפולות, לאו דווקא יחזו את תוצאות הבחירות שכנראה אנחנו נדע אותם רק לאחר חג הפסח. אז אנחנו הפעם לוקחים ומעריכים לעצמנו את הפתיל מיוזמתנו. הערב פרסמנו בסיפור המרכזי התפתחות בבדיקה בעניינו של יושב ראש בלד, סמי אבו שחאדה, לאחר שבחודש אוגוסט האחרון היה חלק ממסיבה, חגיגה, של מחבל ג'יהאד האיסלאמי ששוחרר. הערב חשפנו כאן בסיפור המרכזי עם הראל סגל, הקלטה של מגיש התלונה כנגד סמי אבו שחאדה, ועם אחד השוטרים שהתקשר ובישר לו איזושהי בשורה מעניינת, בואו נקשיב. שלום. שלום, בוקר טוב, אלון שבאסר? נכון. שלום, מדבר חנדים, חוקר מתחנת שקרם. הלאה, מה נשמע? בסדר, אחי. תשמע, בקשר לי בהמשך כביכול השונה שלך כנגד סמי שחאדה ובחל וכל אלה, על ההסתה. כן. בקשתי פה על ידי קצין, אתה צריך לבוא אלינו לעדות. אוקיי, בסדר, אם צריך. גם אני לא יודע למה, כאילו תכלס, גם אני לא יודע למה, כי כרגע אני תרגמתי כאילו חלק ממה שהיה כתוב בערבית. גם זה בגדול זה ברכות, זה ברכות כאילו למשוחרר, ותקווה כלל האסירים משתחררו מבתי כלא ארורים, אתה יודע, דברים מהסוג הזה. הבנתי ממנו שהוא רוצה להחזיר תשובה לראש אח"מ. אז אם תוכל היום, אשמח מאוד. כן, אלי. חבר'ה, יש לנו שר לביטחון פנים חדש בשם אמיר אוחנה, ואפשר לראות כבר את השינוי. כלומר, דברים כאלה לא נעשו בעבר בצורה כזאת. אני לא יודע גם אם עקבתם אחרי אירועים בדרום, שהשר אוחנה אומר, אנחנו מטפלים בכל מיני סוגיות מסוימות, והתקשורת לא מפרסמת את זה, אז כמה טוב שיש ערוץ 20. הגיע הזמן. הגיע הזמן, ואם אנחנו רוצים להמשיך את הקו הזה של התמודדות עם מחבלים ותומכי מחבלים, חייבים להצביע לגוש ימין. אם זה לא יקרה, אם יבוא שר לביטחון פנים, אני לא יודע, חילי טרופר, שהוא בן אדם מאוד טוב, אבל אם הוא יהיה שר לביטחון פנים, אני מתקשה להאמין שזה הקו שנמכיר. למי שפספס, ראש אח"מ ביקש מהקצין בתחנת משטרת שפרעם, שיעדכן אותו בתוצאות הבדיקה. כן, תראה, אני, א', אני שמח, כמו שאלי אמר, ואני רואה את השינוי שעורך השר אוחנה במשטרה, אבל אגב, היום השר אוחנה יש יום הולדת, כן. מזל טוב. אני יכול להגיד משהו כזה, אנחנו עדיין רחוקים מהאכיפה המשמעותית שצריכה להיות בעבירות, כדוגמת העבירות הזה, ואני מזכיר לך, אלמוג, הלל, סליחה. אני מזכיר לך, אני מכיר אותך שנים, ואתה רואה לפעמים זה, הלל, אני אומר דבר כזה. בחתונה שלך הייתי. אני אומר דבר כזה. אנחנו עכשיו רק בבדיקה, אתה יודע. בדיקה זה בודקים. אני ארצה לראות את יושב ראש בלד מגיע ללהב 443 כדי להחקר בעזרה, אז אני אתחיל לברך על הדברים. אבל כל שינוי מתחיל בנקודה מסוימת. והנה אנחנו כאן. התחלתי בזה ואמרתי שצריך להגיד דברים טובים בנושא, אבל עדיין, אנחנו עדיין בהתחלה. אז אנחנו עדיין חוזרים לחיים. אבל למפלגת הליכוד אסור להשתמש בסלוגן חוזרים לחיים, אז היום, בוא נראה את זה, יש לנו את זה על המסך, חוזרות לחיים. כן, זה כבר מרב מיכאל יגיב, אז זה מה שקורה, שמגיבים, שמזמינים ראש ממשלה מאלי אקספרס, משהו כזה, אני יודע, איזושהי הלצה, אבל כן, אלי, היועמ"ש אומר, אי אפשר להשתמש במונח חוזרים לחיים, והליכוד אומרים, חוזרות לחיים. נכון. אתה יודע, באמת שזה מביך. אני אומר לך בתור משפטן, אני עורך דין מספר שנים, לא מבין את הטעם של היועץ המשפטי לממשלה מאחורי ההחלטה. רואים את זה כעת על המסך. לא מצליח להבין איך, א', איך זה קשור ליועץ המשפטי לממשלה, וב', למה לאסור
את ה, הם, את ה, הם, את אותו סלוגן של חוזרים לחיים. אז ראש הממשלה, ככה, הם מתחכמים. אגב, יש על זה עדיין עתירה אצל יושב ראש ועדת הבחירות, אבל באמת, היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, הוא באמת מקדיש שיער, הוא מתעסק בדברים שלא קשורים אליו, הוא נוגע בכל נושא ונושא, וזה כבר מעיד על אובססיה. כן. לא רק זה, בעידן הרשתות החברתיות, הנחיה כזאת היא לא רלוונטית. נכון. מסיבה מאוד פשוטה, בוא נניח שהקמפיינרים של הליכוד לא יוציאו את הסלוגן הזה, אז אתה תוציא את הסלוגן הזה, אני אוציא את הסלוגן הזה, ואנחנו נהדהד את זה ברשתות החברתיות. כלומר, יצא שכרו בהפסדו, במקרה הזה, כמו שאמרת, מרב מיכאלי שיתפה או רטוותה את, את הסלוגן הזה, מה שנקרא, אשרנו. כן, אנחנו, אני חושב שבסופו דבר כולם הסכימו שאנחנו חוזרים לחיים, ויש מופעים, וראיתי כאילו קהל במגרשי הכדורגל, ויש מסעדות, ויש בתי קפה, ובתי הספר חוזרים במלואם, וברוך השם, אחרי שנה מאוד מאוד קשה, אנחנו חוזרים לחיים, נרצה או לא נרצה, זה הרבה מאוד בזכות החיסונים שמדינת ישראל קיבלה. אנחנו רואים וערים למה שקורה כרגע באירופה, מצב תחלואה מאוד מאוד קשה, הגל השלישי שם עדיין לא הסתיים, והוא שוב חוזר, והם נמצאים בבעיה מאוד גדולה, גם עם הרוסים שכרגע יש להם השפעות לא טובות, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא שלח לנו חיסונים, שהם נמצאים כאן, והם עוזרים לנו לחזור לחיים בשעה טובה. לסיום, ממש, הצונמי המדיני, קוסובו, מה קורה? אנחנו לא מבודדים, אני מבין. אז בואו נחזיר. אין בידוד מדיני? יש ההפך מזה, 180 מעלות. אז בואו נחזור רגע. ב-2011 אהוד ברק דיבר על הצונמי המדיני, והתקשורת והשמאל ידדו את זה. אני מזכיר את הפרטים האלה כי הם חשובים. ב-2016, לפיד וליברמן ערכו מסיבת של ישראל מעולם לא היה גרוע יותר. עד כמה הוא לא גרוע, עד כמה הוא גרוע, עד כדי כך שקוסובו, מדינה אמנם שלא כל המדינות בעולם מכירות בה, מדינה מוסלמית פותחת שגרירות השבוע בירושלים. בבירת ישראל. צ'כיה פותחת סניף של השגרירות בירושלים. היינו כחולמים. כן. ממש ככה. זה עידן פוסט-טראמפ, שזה אומר שאת הנקודות האלו, אנחנו יכולים רק להביא לפתחו של ראש הממשלה נתניהו, ואת היכולות הבינלאומיות ואת תפיסתו כמנהיג בינלאומי. כי בעבר היינו אומרים, טוב, טראמפ לחץ, טראמפ עושה, אנחנו אחרי טראמפ. נכון. וצ'כיה הגיע לפה, כן. וקוסובו הגיע לפה. צריך להגיד כמובן על עניין היחסי חוץ, כרגע שמדינת ישראל מילה גדולה וטובה לראש ממשלת ישראל, אבל בכל מה שקשור לחזרה לחיים, מילה גדולה, ענקית ולא פחות, גם לשר הבריאות יולי אלדשטיין, וגם לקופות החולים. וגם, כמובן לקופות החולים ולצוותים הרפואיים, אבל לכלל המערכת שעובד במשרד הבריאות, אנשים שם עובדים לילות כימים, בשביל שבאמת אנחנו נוכל לחזור לחיים, וצריך לברך על זה. נכון. לא מספיק זה נאמר בכל רם, צריך לברך על זה, כי כרגע כבר הגענו למצב שבמקומות אחרים שמתעסקים בתקשורת, כבר לא נותר מה לבקר, ואנחנו כמובן נמצאים בתקופה טובה, כמובן עדיין לשמור על ההנחיות, עדיין צריכים להיות זהירים ועם האצבע על הדופק, עדיין אנחנו לא פותחים את השמפניות ולא מקררים אותם גם, אבל אנחנו בהחלט נמצאים בהתחלה של מה שנראה סוף המגפה. אנחנו צריכים לסיים, התוכנית ככה חלפה מהר מאוד. עורך הדין אביחי חג'בי, תודה רבה שהיית איתנו, אלי ורד חזן, תודה רבה גם לך. אנחנו נכנסים לשבוע הגורלי והדרמטי למדינת ישראל. מעניין מאוד איך זה ייגמר. ולכם הצופים בבית, תודה רבה שצפיתם. עד כאן, מהאולפנים בבירת ישראל, לילה טוב.